אתם ידעתם שאם אתם בתוכנית המשפחה של דיסקונט, מגיעה לכם הלוואה בריבית ממש אטרקטיבית? מצד שני, האישה בטח תשאל אתכם מי יותר אטרקטיבית, היא או הריבית. אז רק תיזהרו לא לומר לה את האמת. רוצים להנות מהלוואת פמילי בריבית אטרקטיבית? הצטרפו לתוכנית המשפחה של דיסקונט. חייגו כוכבית 3004. דיסקונט, זה טוב למשפחה.